אני אוהבת את אזור שקמה בשור בזכות המרחבים הפתוחים, השדות הירוקים ומרבדי הפריחה. אצלנו הכלניות אדומות יותר. אני אוהב את אזור שקמה בשור בגלל החוויה החקלאית. אפשר להגיע לפה, לטעום, להריח, לחוש, למשש את כל מה שהחקלאות הישראלית נותנת לנו. אני אוהבת את האזור בגלל כל הדברים הכיפים שיש לעשות כאן. אני אוהב את אזור שקמה בשור בשל האתרים ההיסטוריים המרובים שנמצאים כאן באזור. מה סוד המוצרים הטריים המיוצרים באזור? אולי בזכות חומרי הגלם, אולי בזכות העושים במלאכה, אולי בזכות האקלים, אולי בזכות השילוב ביניהם. חיים. אם אתם רוצים לחוש את דרום אמריקה בלי להגיע לשם, תגיעו לכאן. יהיה לכם אומנות של מורל עם ציורי קיר מרהיבים, אוכל טעים, ואתם מוזמנים לבוא לטעום את זה. אני אוהב את אזור שקמה בשור בזכות מסלולי האופניים הנהדרים שלהם. משביל שקמה למשפחות, סינגל בארי המפורסם האתגרי, מסלולי המשפחות בבארי, גן עדן לרוכבי אופניים, גן עדן למדוושים. יש פה יופי של מרחבים, יש פה יופי של אזור, יופי של שקיעות, אבל אני הכי אוהב את האזור בגלל האנשים.